קוראים לי לבד אבו עפאש מיישוב ואדי אל-נעם. הכפר שלנו הוא הכפר הגדול ביותר מהכפרים הלא מוכרים. הילדים אין להם אין שום מה לעשות. בבית הספר, בזמן של הלימודים, יוצאים משעה 8 לבית הספר וחוזרים בשעה 3. אחרי 3 אין להם שום מסגרת. גם אם אתה רוצה לבנות איזה מתנס או משהו, מבנה שילכו לשחק שם, אי אפשר. כי בתי ספר עצמם לא מיועדים ללימודים. אין מזגנים, חום אדיר, חם בקיץ, קר בחורף. למרות שבג"ץ החליט שצריך לחבר בית הספר לרשת החשמל, הם חיברו אותם לגנרטורים. והמרחק של בית הספר מחברת החשמל הוא 500 מטר. הם לא נותנים חשמל, וזה רק על מנת ללחוץ על התושבים לעבור ליישוב סיגב שלום. כל ישראלי במדינת ישראל יכול לבחור את צורת המחיה שלו. יש אנשים שגרים בתל אביב, יש אנשים שגרים במושב, יש אנשים שגרים בקיבוצים, חוץ מהבדואים. רוצים לבנות, כולנו רוצים לבנות, לחיות במבנה קשיח. וגם עם חשמל, עם אספלט או כפיש עד הבית, ולא רוצים ללכת נגיד לבאר שבע או לכפרים שהקימו. כי הם רוצים יישוב לפי צורת המחיה שלהם.